אני עובד כמהנדס בסוכנות היהודית. אני אחראי על כל נושא של הבינוי וההחזקה במוסדות הסוכנות היהודית ופרויקטים של הסוכנות היהודית. אנחנו גרים בעין הוד. האמת היא, אני גרה פה 10 שנים, ובעלי הוא בן מקום, הוא דור שני של אמנים. לנו יש סטודיו גדול פיסול ועיצוב, ולמטה עושים פרויקטים שונים. אני מרכזת את תחום השירותים ליוצאי אתיופיה ברמת המחוז, מבחינת הכללית במחוז. זה מתבטא בלתת כלים לשני עולמות. אני מהנילוס, מה שאומרים, המון דגים, אנשים טובים, המון ירוק בעיניים. באתיופיה היינו גרים בכפר שנקרא גיינה, כפר מדהים, פסטורלי. אני כפרי מקורי, אסלי. הייתי רועה צאן. וכבר מגיל 6 הייתי יוצא עם הצאן והבקר אצלנו במשפחה. יוצא בבוקר, חוזר עם שקיעת החמה. עד גיל 11 הוריי בעצם הסתירו את יהדותם. ורק בגיל 11 גיליתי שאני יהודייה, ושאני עולה ארצה, ואתחיל חיים חדשים. אני עזבתי בגיל 10 את ההורים שלי, והתחלתי את המסע לירושלים, לסודאן. זה פשוט ללכת, אתה לא רואה לאן אתה הולך. אתה הולך כי אתה מאמין. נפרדתי בסך הכל 2 אבל זה היה כאילו נצח. הגעתי לארץ בגיל 9-10, במסגרת מבצע משה, בשנת 84, ומאז אני פה. וכמובן באותה תקופה את כל הילדים לקחו לפנימיות, אז אני הלכתי לפנימיית נווה מיכאל בפרדס חנה. בעצם שם התחלתי כל מה שנקרא לימודים. לפני כן לא ידעתי קרוא וכתוב, לא ידעתי מה זה א' ב' בכלל. אתה מגיע לצמתים בחיים שאתה צריך לעשות את סדר עדיפויות. אז ראיתי שאני לא בדיוק ממצה את כל הפוטנציאל שיש בי, ואז שמעתי שאלתי והתחלתי לברר על כל מיני אפשרויות אחרות, ובדיוק שמעתי על העולים ביחד. אמרתי, וואו, זה בדיוק מה שאני צריכה. לקראת סיום מחזור א' של עולים ביחד, עשינו סוף שבוע בשפיים. בין היתר עלה הרעיון לעשות טיול שורשים. מישהו זרק את זה לאוויר. ואז הייתה קבוצה, אני ביניהם, לקחנו את הרעיון הזה והוצאנו אותו לפועל. הגענו לכפר שנקרא אמבובר. שם היה בעיקר מרכז הרוחני הגדול של יהודי אתיופיה. הגענו לשם לבית כנסת. כשהגעתי לבית כנסת, הרגשתי הרגשה מאוד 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 חיובית, הרגשה מאוד מאוד טובה. פתאום נזכרתי בסיפורים שהיו מספרים לי במשפחה על כל מיני כהנים גדולים שהיו שם ולמדו והנהיגו את הקהילה, ואתה אחרי שהתפללו ועשו ואתה היית בארץ וחזרת ונגעת במקום הזה, אין יותר סגירת מעגל מזה. זה זמן מרגש, זה אני... והיום אני גדלתי, זכיתי לעלות ארצה, להתחנך כאן וללכת לצבא, לשרת את המדינה שלי. ואני יהודייה חופשייה, באמת, שהכל פתוח לפניי. אז אני רוצה לעשות את הכל הכי טוב שיש, ולתת לילדים שלי את הכי טוב, לחברה שלי הכי טוב, כמה שאפשר. והכל בחיוך כמובן.